כן. 10 דקות הוא אצלנו, אתה חייב לתת לי לתפוס את הפעם. שום דבר לא מבוטל עד שאני אומר שהוא מבוטל, אתה חייב להבין את זה. הוא מתקשר עוד 10 דקות. סמוך עליי, זה שלנו הפעם. אתה חייב לסמוך עליי, אחי. כל הצוותים במקום, כולם מוכנים, עשינו את השיעורי בית. תן לנו בדיוק 10 דקות. 10 דקות. 10 דקות, אם לא אני סוגר. ביי. דה. שור. בואי ננתק. תקעו פה. תקע. אין לי. כולם בעמדות? בעמדות, קדימה, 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 קדימה.